ما اشوفه حمر. ايه مسوره يفه مره. احنا تخيل نستمخ على بيت المعبر بين كير لرصبه نכון شلومو ويفر ميلدا בעזרת מערכת חדשה, הוא למד לזהות צורות גיאומטריות. את מקל ההליכה החליפה מצלמה הסורקת את השטח. ותוכנה מיוחדת מתרגמת את האובייקטים הוויזואליים לצלילים. אלה נקלטים במוחו, וכך שלמה יכול להתמצא במרחב. בוא תנסה ללכת לכיוון שלו. אוקיי. פה זה הכיוון שלך, בסדר. אבל היית בכיוון הנכון. בעצם מה שרוב העולם המדעי חשב, הייתה שאוקיי, בחלק העליון של המוח, בעונה הפריטלית, פה אנחנו מזהים מגע ויכולים לזהות ממישוש, ובחלק התחתון פה אנחנו בעצם רואים אובייקטים ומזהים אותם. ומה שמצאנו שזה בדיוק אותו אזור פועל גם אצל עברי מלידה. זאת אומרת, האזור הזה לא כל כך אכפת לו, למעשה בכלל לא אכפת לו, מה החוש שממנו אנחנו לוקחים את המידע על העולם. זאת אומרת שההפרדה הזאת בין חלק של המוח שמתעסק עם חוש המגע, וחלק עם חוש הראייה, וחלק עם חוש השמיעה, הוא לא נכון. זה בית עם דלתות, חלונות. בואו נראה איך אפשר מאוד מהר, תוך 5 דקות, ללמד מישהו לקרוא את האות V. קו יורד, קו עולה. עכשיו, אם נשים אותם ביחד, בוא נראה איך זה יישמע. ואנחנו מציירים את האות V. זה בדיוק איך שהמוח שלנו מתמודד עם העולם הראייתי. הוא עושה את זה כל כך מהר וכל כך יעיל, שאתה לא מודע לזה שזה מה שהוא עושה. הוא מפרק את התמונה לפיקסלים, בונה את העולם, ואז יודע שזה כל הכל. זה רק קורה תוך פחות משנייה, או חצי שנייה. ושלמה, זה לוקח לו יותר, קצת יותר זמן, כי הוא צריך ללמוד שפה חדשה, כן? אבל זה אפשרי.